כך, התחלתי. איזה הילוך זה? התחלתי. לא, רגיל, יאללה, איך לדבר איתם בחדר. זה סרטון רגיל, יאללה. אוקיי. שלום לכולם, טל מאור, אנחנו איתנו במשחק הזה. אם אתם לא יודעים מה זה המשחק הזה, תגידו למטה במהירות, אני אגיד לכם. אבל כרגע אני אתחיל את הסרטון, אין לי כל כך הרבה זמן, כי אני יכול לעלות להתקלח. אז תודה לכם על כל מי שצופה. שימו לייק וסאבסקרייב, אני מאוד אוהב אתכם, אני אעשה את הרבה לייקים והתגלו, אני אעשה לכם סרטון. אני רק מזכיר, תראו לי בגבות למטה. אם אתם בכלל יודעים מה זה משחק הזה, אני לא יודע איך קוראים לו, אבל אני לא אוהב אותו. כי יש פתאום מבססות ומשחקים, ואתה אמור לנורות אנשים. אני מאוד אוהב משחקים שמאוד, במיוחד פורטנייט. אם אתם יודעים שנראה זה פורטנייט, שתראו לראות בגלל זה או במחשב או בסוני פורטנייט. אני לא מאמין שאני אתעזר חופר, אבל בסדר. כמו שאתם רואים, כרגע יש לנו פרסומת. אז הפרסומת הזאת אני שנייה מעביר, כי אין לנו כל כך הרבה זמן לפרסומת. הפרסומת הזאת הולך, הנה, העברתי את הפרסומת, אנחנו עדיין בחזרה במשחק. ניסחנו את השלב הראשון, יש לנו שלב שני, אנחנו צריכים לנסח אותו. אין לי מושג למה, אין לי חיים ולא יש הרבה, אבל אני פשוט צריכה לומר לי, אין לנו אחד עליי, אין לי מושג לצלח עבר להם. טוב, לפחות אני מתוך חברים. וואו, תראו כמה חיים יש לו. זה בחיים יכולים עליו. ראית, אני אזרות עליך פטיש. הופה, הסרתי. אני אעשה סרטון קצת ארוך, תהיה לי זמן. אז אני אעשה סרטון ארוך. כמו שאתם רואים, יש לנו פרסומת, אני אשחק גם את הפרסומת, אני מסע למה. טוב, אבל אין לי תוח, אז בוא ננסה רגע להעביר את הפרסומת. חזרנו למשחק, זה המשחק שלנו משחק, ואנחנו בהלם במשחק, תראו מה עשיתי להם פה. אבל לי טוב עם האור, אני אעשה הרבה סרטונים, כרגע אנחנו בסרטון הזה, פתחתי פטיש שאני פשוט אזרות על הסדון הזה. טוב, תראה כמה חיים יש להם, תראה כמה חיים יש להם. אח. טוב, אני מתח את העמת הזה, אני אזרות עליהם. פדנמי, פשוט חזר אליי. הייתה פססה. אני איתך לבל. מה אחי יש להם מרדס לחוסם? אוי, לא היו פססה. אוקיי, לא משנה. למדתי עדיין בפרסומות, אחי. יש לי עוד פרסומת. אני די לא יודע למה יש לי כל כך הרבה פרסומות. אז תנו לי רגע להעביר את הפרסומת. 3, 4, זהו, חזרנו למשחק. הופה. טוב, אין לי מושג למה יש לי כל כך הרבה פרסומות, אני פשוט אצטרך פססה. אני מתכונים, אני לא מה לעשות. למה אני יכול לעשות? פשוט אני מת. אתה פטיש. פשוט הרדו את חבר שלהם, זה היה הדבר הכי שכי בעולם לראות. מלאכים בריאים, כמו שמנו תדעו. ראיתי חזיר. טוב, לפחות אני הכי חזרתי דרך לראות עליך את הדבר הזה ואתה הולך למות. לא פדעתי בכלל. מה כדור בעולים, אחי? הייתי אותך לו פססה זורית לו פת הוא מת. ניסחתי, שיט! אוקיי. לא די עם הפרסומות! אוקיי, יש לי עוד פרסומת. אני רגע העברתי אותה. אומייגאד, תראה כמה כסף יש לי, אחי. טוב, אז רגע נעשה טאטה! אומייגאד. זה אחי, זה בבסיס למותיק. בואי נתח עוד פססה, נעשה ככה. פטאו! בואנה אחי. הם הכי חלשים בעולם. פשוט היו חלשים רצח. מה אני אמור לעשות לזה? אוקיי, אני פשוט איתך פססה. לא משנה. איך עושים פססה?
טוב, אני פטיש. הם יזרו אותם למעביר. אחי, זה פשוט עשה לו לייזרייט. פשוט... לא! יש לי עוד פרסומת. ואני אעביר אותה, הנה יש לי עוד אחד. יש לי פרסומת, אלי מסלם, יש לי כל כך הרבה פרסומות על הסרטון, זה פשוט מפריע לי רצח. אבל זה מה שיקרה, אז בואו נעשה להם טריץ. ביי. הוא פשוט הריח על השמאל, אבל אני לא יכול. את הבובה של דריפר. לא משנה. אני ראה את הבובה של דריפר למטה, תבוא לי, תכתוב לי בדורות, אני מת לדעת. ואם אתם לא יודעים, אני לא יודע אם אתם רואים אותי או לא, ודי עם הפרסומות, אני אמא לי ואבא לי. די עם הפרסומות, אחי, אני עושה תחה על הלמי. למי, מה הולך פה? טוב, אני מוכרת את הפרסומת שנייה, אני מעביר אותה. הופה. טוב, אז בוא ניתח שנייה את הערבי הכי חזק שבעולם. פתאו! אני מת מהזו. אפשר להבין מטרה שם? הם פשוט לא פודים בי. אני בדה בהם. והם לא פודים בי אפילו טיפה. אבל זה מה שעשו אותם פשוט צריך תרזין. נעשה להם אחת! בוי. מה? אבל הרגתי אותם. אוקיי. פשוט אני מה אני אמור לעשות? להראות את עצמי? מה אני אמור לעשות? אני לא מבין, אחי. וואי, לא מבין מה אני אמור לעשות, נשיבה. הרגתי את אולם. מה יש לי עוד לך? להראות אותי מה אני עושה? מה? אני שנייה הבאה. אוקיי. עושה סרטון? כן. אנחנו מפריעים לך? כן. סליחה. טוב, אבא שלי בא, אז סליחה. מה? אחי, יש פה עוד אחד. מה זה, אחי? ניתן לי הטלפון, מה הולך פה? טוב, זה היה סרטון לעלות. מה זה? קצין, מה זה? טוב, זה היה סרטון לעלות. שלום לחבר שלי עמרי. שלום.